היי. היי. איילת, נעים מאוד. גל, גם לי. אני מקווה שזה בסדר שהזמנתי לנו יין. הגעתי מוקדם, אז... כן, כן, בטח. חי? חי. אני מקווה שאחותך סיפרה לך עליי רק דברים טובים. בטח, אחרת לא הייתי מציעה לך לצאת לדייט. בטח לא כשהוא מסתובב חופשי. אני מוחמא. אני אוהב בחורות עם יוזמה. כן? תודה. אני בחורה עם יוזמה. אני חייב להגיד לך עוד משהו. יש בעבודה שלי הרבה אנשים, ואני לא ממש זוכר את אחותך. לא נורא. לא עושה מזה עניין. אנחנו גם לא כל כך דומות. אולי תזכר בהמשך, אה? חי? חברים, אני מצטער, אנחנו רוצים לסגור, זה החשבון. תודה. וואו, איך הזמן טס. לגמרי. הרגשת את זה? היין הזה חזק? לא, מה פתאום? זה עליי. מה? לא אמרתי כלום. את לא מרגישה את זה? נראה כאילו מישהו מסתכל עלינו. אתה כזה ג'נטלמן. טוב, אני שמה את הטיפ. מה זה? את עובדת עליי? אני בתוכנית מתיחות או משהו? איך הגענו לכאן? אני לא זוכר שיצאנו מהפאב. גם לי ממש כיף לדבר איתך, גל. למי את מדברת? למה את קוראת לי גל? אני לא זוכר מי אני. אתה יכול להגיד לי הכל. אני לא רוצה שיהיה בין המסודות. מה זאת המוזיקה הזאת? את שומעת את זה? מאיפה זה בא? כאילו... לא יכול להיות. תודה. האמת שגם אתה נראה לא רע. אולי תספר לי עוד קצת על עצמך. אני לא מאמין. אני יודע שאתם שם צופים בי. את לא אמיתית. אנחנו לא אמיתיים, את לא קולטת? ממשיכה להתנהג לפי התסריט. משהו השתבש בסרט וזה משפיע רק עליי. היי, אתם לא קולטים שמשהו השתבש בסרט? תעצרו אותו, תעצרו את הסרט. אני רוצה לרדת, קאט, תפסיקו לצפות. אתה מלא הפתעות. טוב, עכשיו אתה חייב לשיר לי משהו. הסרט ממשיך, לא משנה מה אני עושה. טוב, תנו לי לחשוב רגע. זה סרט קצר, אני מרגיש את זה. אני לא ערבי, ואני גם לא דתי או חרדי, ואני די בטוח שאני גם לא הומו. ואני גם לא משה איבגי. אתם בטוחים שזה סרט ישראלי? אז זו דרמה רומנטית די פשוטה. יכולתי להתעקע בסרטים יותר גרועים. והליהוק לא רע, אני אזרום עם הסרט. זה מה שאתם רוצים, לא? אתה ממש לא משעמם אותי. מבחינתי אפשר להמשיך ככה כל הלילה. מקווה שזה יהפוך למבוגרים בלבד. דובר קוסאשווילי סטייל. סבבה. בוא נעלה. סבבה? מי הדפוק שכתב את התסריט? כנראה שאני דמות של מישהו מצליח. אני הולכת לאמבטיה. אני רוצה להתכונן כמו שצריך. אני אוהב את הכיוון שזה הולך. חדר שני. מוזיקת מתח? למה? מה קורה פה? אני חייבת להגיד שעם כל הטיפוסים ששומעים בחדשות, כמו הנאס הסדרתי הזה,
חששתי לצאת לדייט עם עברים. עכשיו אני מבינה שזה היה חשש מה זה מטופש. אני האנס הרוצח. אני לא הגיבור. אני הרע. זה אומר תעצרו את הסרט. אני רוצה לצאת, בבקשה, אני מתחנן. תעצרו את הסרט, אני לא הרע, אני רק דמות בסרט, אני לא רוצה למות. לא? ככה? שיתבגר מי שאמר שההצגה חייבת להימשך. אתם רוצים סוף? אני אתן לכם סוף. קחי, שתי. תודה. מה קורה? חשבתי שאתה אוהב בחורות עם יוזמה. מה? איך? אתה חי בסרט אם חשבת שאני אצא עם אחד כמוך. מה את עושה? מה היא עושה? שולחת אותך לפגישה נוספת עם אחותי. בעולם הבא. אני שונא טוויסטים. אל תעשי את זה. מה שאת מרגישה זה בגלל התסריטאי. אני חף מפשע. אני חף מפשע. זה כואב. אני מת. חסר לכם בסרט לא זוכה בפרסים.